היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי, והיום, כמו שאתן רואות, אנחנו עשינו דברים. כן, היום שיחקנו עם איפור בגדול. אז גם עשיתי את החצי יפף חתוך הזה במרכז, גם השתמשתי בשילוב צבעים שאני אישית מאוד אוהבת, שזה כתום וירוק, ושיחקתי ככה עם גוונים ועם עומקים שונים. ושילבתי לזה את השפתיים הכי בוהקות שיכולתי למצוא אצלי באוסף, כי אני אקסטרה, אני הולכת עם דברים עד הסוף בעולם הזה. אז אם אני אתכן לראות איך עשיתי את הלוק הזה, במה השתמשתי וכן הלאה, אז פשוט תמשיכו לצפות. אוקיי, אני מתחילה מהקונסילר של קולרפופ, נו פילטר, אני בגוון לייט 10 בעבר. פר 5 וזה וזה, ואני אשתמש בפודרה של קאט וון די, טרנסלוסנט, לוק איט, סט איט, דו איט. לקונסילר אני אשתמש במברשת קבוקי מספר 20 של ביוטיקר, ולפודרה אני אשתמש במברשת הדי מחרידה, כאילו הידית שלה די מחרידה, אבל המברשת עצמה מהממת, מאי-ביי. למען הסר ספק, כן, עכשיו חצות. ויש לי חבר וקצת שפם. לא משנה. אנחנו זורמות. אף אחת לא מושלמת פה, נכון? יופי, בשביל זה השיפור. אני הולכת ללוק די צבעוני היום, אז אני כן רוצה קצת לנטרל פה כל מיני אדמומיות ועניינים. והשפתיים שלי קצת ורודות, כי היה לי קודם, במהלך היום הייתי עם אודם ורוד שכזה החתים לי אותן. כן, אז אני שמה מסביב לאף, נשים גם קצת על האף, ועל הפיגמנטציוש. לא צריך להרשות לי לדבר בשעות האלה. זה הפודרה. אני גם מקבע טיפה מסביב לשפתיים, איפה שיש לי עוד קמטים. אני הולכת לעשות קצת קרים קונטור עם הסטיק של פנטי בגוון אמבר. הנה הטריק שלי לקונטור, אז בעצמות עליכם אני רוצה שהקונטור שלי יהיה כאן, בדיוק איפה שיש את השקע. אצלי גם טיפה אפשר לראות, עצמות עליכם שלי הן יחסית בולטות, אז אפשר לראות את השקע הזה בלי להתאמץ יותר מדי, כאילו יש פה איזשהו צל טבעי מלכתחילה. אז אני לא אשים את הקונטור פה, אני אשים אותו טיפה גבוה יותר. כלומר, אני רוצה שהוא יהיה כאן, אבל בגלל שכשאני מטשטשת, זה בעצם מטשטש לשני הצדדים, אני רוצה שזה יהיה הגבול. אז אני שמה את זה טיפה מעל. אני מקווה שזה איכשהו סביר והגיוני. אתם תראו אחר כך שהקונטור שלי לא נראה גבוה, וואו, שמתי פה מלא, לא נורא, יש שיער. אתם תראו אחר כך שהקונטור שלי לא נראה גבוה בטירוף, ואם אתן מתקשות עם זה שהקונטור שלכן בעצמות הלחיים יוצא, נראה כזה קצת כמו זקן אולי לפעמים, או שכאילו הוא נראה כזה נמוך מדי, קצת סוחב את הפנים כלפי מטה, אז תנסו את הטריק הזה. זה פשוט שיטה מסוימת של הנחה וטשטוש. ועכשיו כשאני מטשטשת את זה, אז הוא טיפה מתפרס, ואפשר לראות שזה בדיוק איפה שאני רוצה שזה יהיה. זאת ה-small stipple brush של אלף, נקייה חדשה. איזה כיף לחפוף מברשות. כאילו זה לא כיף לחפוף אותן, זה כיף שהן נקיות. שאלתם אותי למה אני שמה פה, אז זה לא קשור לסנטר, זה כאילו גורם לשפה התחתונה לראות יותר מלאה. זה כאילו יוצר פה איזשהו צל, שכזה. אגב, אני ממש לא לוחצת חזק, אני פשוט מזיזה את המברשת והסיבים כזה מטשטשים בעצם זה שהם זזים על החומר, וכמובן את הצוואר. כי לא יודעת, בא לי לראות רזה יותר, אני מניחה. כאילו בא לי להיות רזה יותר, אבל אני אסתפק בלהיראות רזה יותר. ואם אנחנו כבר בטיפים של קונטור, לא שזה המטרה של הסרטון, אז אני לוקחת את זה ממש ממתחת לאוזן, כי אם אני פשוט עושה פה פס ולא מחברת את זה מתחת לאוזן, אז זה לא נראה כמו צל, זה לא נראה כמו קו לסת של מציאות. אני עדיין רואה אותו. רואה זה? נחזור למברשת הזאת של קרליין, מספר 03, אולדי בדגודי, וזה הברונזר של ג'ייד בגוון 12. כן, ואני שמה את זה מעל הקונטור, אני לא שמה את זה איפה שהשקע נמצא, אלא מעל, ובאזור קצת יותר רחב של הפנים, כאילו יצאתי לשמש, ולא כאילו אני יושבת במשרד
בכל שעות היממה. ממש מרגישה כאילו הלכתי לים עכשיו. ברונזר, תודה לך. ואני כזה מעבירה קצת חומר לכל האזורים הגבוהים, פחות או יותר. נראית כל כך בריאה פתאום. אתה לא מבינות איזה יבש העור שלי נראה מקרוב. ככה זה כשמסירים איפור ואז מתאפרים מעל זה שוב. אני הולכת לעשות סומק והיילייט אחרי העיניים. אני רוצה בסוף כזה לראות כמה אני באמת צריכה להוסיף לזה, כי זה הולך להיות מאוד צבעוני. היי! אני הולכת להשתמש בצללית הקרמית הזאת של נבלה קוסמטיקס, ואני משתמשת במברשת eBay, שנראית ככה. אני הולכת לקחת את המברשת הזאת של אסנס, שאני ממש אוהבת, ואני משתמשת היום חלקית בפלטה הזאת. זאת פלטת הזולו של ג'וביאס פלייס, שנראית ככה, צבעונית למדי. ואני הולכת לקחת, אין שמות פה, אוי, לא שמתי לב אף פעם שאין שמות לגוונים האלה. אוקיי, אני הולכת לקחת הכתום. אני הולכת לשים את זה על כל האזור של הכפל. זה פשוט, היתרון של הכתום הזה לעומת כתומים אחרים, זה שהוא סופר זרחני, שזה במקרה מה שבא לי היום. טוב, כאילו, עפתי על עצמי. אני כבר פחות או יותר מכירה את הצורה של העין שלי, אבל בגלל שיש לי עפעף מכוסה, אני רוצה לוודא שכשאני פותחת את העין, רואים את הצבע הזה. כלומר, אני לוקחת את זה די גבוה, כמעט עד הגבה, וגם כל הדרך עד הזווית הפנימית. בנוסף, אני הולכת לטפוח את הצבע הזה בזווית החיצונית ובזווית הפנימית. ואני הולכת עם מה שנשאר על המברשת, כי זאת מברשת די גדולה, אבל אני הולכת לחבר את זה ולעבור מתחת לעין. עכשיו אני לוקחת מברשת קטנה יותר, זאת המברשת שעשתה לי צרות בסרטון הקודם, עם פסטל גוט, זוכרות, הייתה מלוכלכת, היום היא נקייה. ואני הולכת לקחת את הצללית הוורודה הדמדמה הזאת, ואני בכוונה לוקחת מברשת שהיא קטנה, קטנה יותר, כי אני רוצה שזה יהיה ממש, שזה לא יחסה את הכתום. אני כל פעם לוקחת ממש מעט. כן. אני רוצה שיהיה מעבר צבעים מאדום לכתום, פחות או יותר. לבנות את העומק קצת. גם בזווית החיצונית קצת. עד הזווית הפנימית. ואחבר את הזווית החיצונית למטה. אני לוקחת את המברשת הקודמת, אני לא מוסיפה עליה שום חומר, ואני רק עוברת ממש בעדינות על המעבר הזה בין הוורוד לכתום. אם יש לכם יותר שטח בין הגבות לעיניים, אתן לא חייבות לקחת את זה ממש עד הגבה. זו פשוט הדרך שלי ליצור אשליה שהעיניים שלי גדולות יותר ושיש לי פה יותר ספייס. כי אם אני אשאיר את זה נמוך יותר, אז כשאני עכשיו פותחת את העיניים, פשוט לא יהיו רואים את זה. שני דברים שביקשתם ממני להראות בסרטונים, אחד מהם זה לעשות חיתוך של האף-אף במרכז, ולא לעשות קאט קריס כזה מהזווית הפנימית, אלא רק במרכז, קוראים לזה הילו קאט קריס, או ספוטלייט קאט קריס, לא יודעת. והשני זה להשתמש בגוונים ירוקים לימוניים כאלה, ובשביל זה לקחתי את אחת הצלליות האהובות עליי מקולרפופ, זאת דז'ה בו. היא יצאה ממש לאחרונה, זה מהקולקציה האחרונה שלהם, וכאילו אני מיד התאהבתי בה. אז אני לוקחת את הקונסילר שלי, אני מכינה לי פה שתי מברשות ליתר ביטחון, שתיהן כאלה שטוחות, קטנטנות, ואני שמה קצת מהקונסילר על גב היד, ממש ליד איפה שלכלכתי את עצמי עם הלק. אני עוצמת את העין, ואיפה שאני רוצה שזה יהיה, אני שמה ליד קו הריסים ומסתכלת למעלה. אתם רואות שנוצרה פה החתמה, זה בעצם הגבול שלי. עכשיו, אני עוברת עליו וטיפה עולה מעליו. טיפה גוררת את זה לצדדים,
שמה חומר בעיקר באפאף, במרכז. אני אקח עכשיו עוד טיפה קונסילר, כדי שאני אוכל ממש לחדד את הקו הזה. עם האצבע אני הולכת לטפוח על המעבר. זה בעצם יוצר צורה כזאת שהיא מאוד מזכירה לי תפוח אחרי שאכלו אותו. אני לוקחת את המברשת השנייה, וכשהקונסילר עוד רטוב, אני מתחילה להעמיס את הצללית שלי. וזאת מברשת קטנה, אז ייקח לי קצת זמן. אני הולכת לקחת מברשת נוספת, זאת פשוט מברשת זוויתית כזאת, ועם הגוון הוורוד, הכהה יותר, לא הכתום, אני טיפה הולכת לעבור פה על הגבול, ממש בעדינות, להוסיף קצת עומק איפה שאיבדתי אותו, וטיפה גם לתקן את הצורה שעשיתי, ולעשות אותה ממש כמו שהייתי רוצה שהיא תהיה. עוד קצת מהכתום, ואני עוברת על השוליים, וגם טיפה מרככת את הקו שיצרתי עכשיו, בזווית הפנימית. וכשלב אחרון אני לוקחת קצת מדז'ה בו על האצבע, ומחזקת ממש במרכז. וזה בעצם מה שיש לנו. כמו כל לוק צבעוני שמכבד את עצמו, גם הלוק הזה נראה כמו תחת עד ששמים מסקרה. אני הולכת לעגל ריסים ולהשתמש במסקרה הרגילה והמוכרת שלנו. יכולות לנחש, זוהי הלאש פרינסס של אסנס. היא כאילו בדיוק בסוויט ספוט הזה, שהפורמולה שלה הכי טובה, שכזה טיפה יבשה אבל עדיין לא עושה גושים. יחי ההבדל. אני לא יודעת למה אני תמיד מגזימה עם המסקרה בעין שמאל. בשביל ענייני הגבות שלי אני הולכת להשתמש בעיפרון לגבות של קיקו. אני יודעת שאי אפשר להשיג אותו, זה פשוט תשתמשו בעיפרון גבות שאתן אוהבות. פשוט הוא העיפרון גבות היחיד שיש לי כרגע שהוא בגוון של הגבות שלי. אני עושה משהו די כללי. לא שום דבר פנסי, פשוט ממלאת קצת בפרונט, קצת למעלה, איפה שצריך. לסומק, אני אקח אחד מהסמקים שלי של מייקאפ גיק. נראה לי שאני, כאילו, אני מאוד מתפתה לקחת את הסומק הסגול, אבל כאילו בואו נודה בזה. לא. אז אני לוקחת את הסומק הזה, בליס, שהוא נראה די בהיר כזה. כאילו, הוא פחות או יותר בגוון האור שלי, רק קצת כתום יותר. זה מה שאני רוצה. אני לא רוצה סומק שהוא too much. פעם הייתי אוהבת לקחת את הסומק ממש מאחורה, ועכשיו אני אוהבת שזה כאילו באמת יותר הסמקה. ומה שנשאר על המברשת, אני שמה טיפה על האף וטיפה על הסנטר. וכיאה ללוק צבעוני למדי, אני הולכת להשתמש בפלטת היילייטרים צבעונית למדי. זאת הפלטה Black Light של BH Cosmetics. ואני הולכת לקחת את הגוון לייזר, שהוא טיפה ירקרק, אבל לא מאוד. כאילו, במובן מסוים הייתי מעדיפה אם הוא יהיה יותר ירוק ממה שהוא. מקווה שרואים את הירקרקות. לשפתיים אני הולכת לעשות שילוב של שני שפתונים של קולורפופ. אני הולכת לקחת את צ'יצ'י, שזה מט, כזה ליפסטיקס, ואת קרוסל. הולכת להתחיל מצ'יצ'י, שהוא הכהה יותר. אני
ככה זה נראה עם צ'יצ'י. זה המון. Take it in. מאוד קיצי. ואני הולכת לקחת את קרוסל, שזה זה שפתון ניוד, אבל הוא מאוד על הצד הקטמטם. כלומר, כשאני הולכת רק איתו, אז הוא נראה כתום. אני לא יודעת אם השגתי בזה משהו תכלס. צבע יפה. זהו, אז זה הלוק הסופי. מאוד צבעוני, קצת טכניקות, קצת עניינים. אני מרגישה שהוא ממש קיצי גם כזה. כזה, תלוי לראות, לצאת למכולת בקיץ, לצאת לבנק בקיץ, להוציא את הזבל בקיץ. לוק קיצי. אז אני מקווה שנהנתן מהסרטון הזה. זה סרטון שאני עשיתי. ואם אתה לא מתחברות, זה רק איפור, בואו נודה בזה, זה לא הקפפתי של כולן. את אותו לוק בדיוק אתן יכולות ליישם עם הצבעים הכי ניטרליים, הכי משעממים, הכי יומיומיים, שאתן אולי הכי אוהבות, או פשוט בסגול. אז תודה רבה שצפיתן, ונתראה בסרטון הבא.